משיח יגיע, כל גזרות הדרבנן יתבטלו. אחד מהגזרות שדרבנן עשו ששבת לא ינגנו בכלי נגינה. כשזה יתבטל, כשמשיח יגיע, כולנו בשבת נהיה עם אקורדיון וכינור, לא עם האורגן והטרנסים. רק לא עם עוגב בבית. בלי טרנסים, אתה אומר. נחזור לניגון הגשמק. בואו נראה. מה נפתח? ושמחת בחגיך. שוקי, ושמחת. איזה יופי. שאמרת בהתחלה, הכלים האלו, לא הכלים האלו, הטרנסים, האורגן, לא הבנתי מה אתה מדבר. פתאום שניגנת ככה בלי הליווי האלקטרוני, פתאום הבנתי, יש באמת איזו נשמה מיוחדת בכוח האנושי הלא אלקטרוני. אבא שלי ניגן באקורדיון. ואני חושב שמגיע לכם גם מזל טוב, אבי ומוישה, על היום הולדת שלכם גם בימים האלה. תודה, תודה. והיורצת של רב נחמן, נכון. נזכרתי משהו יפה. סבא שלי, זכרונו לברכה, רב מוישה בורשטיין, שנפטר לפני 10 שנים, הוא היה בקיבוץ של ברסלב בלובלין, כשהיה מסך הברזל. אי אפשר היה להגיע לאומן, אז היה הקיבוץ, רב מאיר שפיר, המייסד הדף היומי, הביא להם את כל בניין של הישיבה, לעשות שם את הקיבוץ, במנחה, ככה סבא שלי סיפר לי, במנחה של היום השני, כשכולם כבר היו קדושים ומלאים, הוא נעמד על הבימה, והלחין במקום את השיר הזה הידוע. אשרי האלה, אנחנו ניפרד ממך, אבל מעכשיו כבר אנחנו קובעים לפגוש אתכם כאן שוב בערב שמחת תורה. אחרי התהלוכה. אם יישאר לך כוחות, כן. בשמחה סתרת. להפך, עם כל האנרגיה שנאסוף משם. אדר. כן, אברהם לב בורנשטיין, תודה רבה, מועדים לשמחה. תודה רבה לכולם. ותודה רבה גם ללהקה הנפלאה. תודה, תודה. נגן לנו משהו לסיום, נו. שניפרד עם רקע של צלילים. איזה מירון כזה. מירון תמיד.